שלושה ימים לאחר התאונה הקטלנית של משפחת אטיאס, שבה הבוקר הניצולה היחידה רחל אפרת אטיאס בת השבע לביתה. עשרות בני משפחה ליוו אותה בצדיה הראשונים במסע הארוך והקשה בחייה לאחר לכתם של הוריה וששת האחים. עידו דגן כתבנו הצטרף אל המשפחה בבר יוחאי. גיבורת הטרגדיה הלאומית של השבוע האחרון היא לצערה גיבורה בעל כורחה. הבוקר שוחררה רחל אפרת אטיאס מאשפוז בבית החולים ושבה לביתה הריק ליומה הראשון מול מציאות שלא תאמן. רחל אפרת, הילדה שממש ברגעים האלה החזרנו אותה הביתה, ישבנו אותה הביתה בשלום, ואנחנו נברך הגומל ונברך שהחיינו שהיא הגיעה וחזרה בשלום. הילדה מבינה היטב, היא ילדה מאוד חכמה, היא מחויכת. ביקשתי ממנה איזה נשיקה, כן, עם דוד, כן, עם דוד איציק, כן, יכול לנשק אותך? אמרה לי, עשה לי כן. כשאני נכנסתי לחדר והיא ראתה אותי, נתנה כזה חיוך כובש שנמסתי, פשוט נמסתי. עשרות קרובי משפחה רחוקים מרחבי הארץ, משפחה ושכנים, התכנסו היום בסוכת האבלים שהוקמה ביישוב בר יוחאי בבית משפחת אטיאס, שנקטפה בתאונת הדרכים המשפחתית הקטלנית בתולדות המדינה. הלוואי והיינו יכולים לעזור יותר, הלב רוצה לתת ולעזור, וחבל שדווקא במקרים כאלו, דווקא הלוואי והיינו יותר קרובים. פשוט באים לחזק את המשפחה ואת ההורים המסכנים, הכואבים, זה דבר שבלתי נתפס בכלל. בין המבקרים הגיע הבוקר גם אריה דרי, שנרעש כמו כולנו מעוצמתה של הטרגדיה. אסון נורא. הרגשתי חובה לבוא, אני לא מכיר באופן אישי את המשפחה, אבל אני הרגשתי השתתפות כמו שכל עם ישראל הרגיש, זה דבר. אבל יצאתי מעודד, אתה רואה משפחה לתפארת, זה משהו מדהים, משפחה, איך הם מקבלים את זה באהבה, באצילות. בניגוד לשיחות החולין ליד הבית בבר יוחאי, בהם ניסו למצוא כולם הצדקה או היגיון לאירוע המחריד, לדרי אין פתרונות. אין היגיון, מאיפה אנחנו יודעים היגיון? אנחנו לא מבינים דרכי שמיים, אנחנו יכולים להבין, אין, לא לחינם אומרים, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, ברוך דיין האמת, אין לנו משהו אחר להגיד.